הדוקטורים החדשים של אוניברסיטת חיפה ובני משפחותיהם. השנה אנחנו מעניקים ל-155 סטודנטים תארי דוקטור. וואו! עשיתם פה דרך ארוכה וקשה עד למעמד הזה, ומגיעות תודות לכם וברכות, אבל גם למשפחות שלכם. תקומו, תסתובבו אחורה ותמחאו להם כפיים, מגיע להם. מכובדיי, אני עולה על הבמה לומר לכם מעומק הלב, לאלה שהלב שלהם דופק עד הרגע שיקבלו את התעודה, שאני מעריץ אתכם. עצם ההרצאה לא נותנת לכם שום הנחה בארנונה, ואני מבין את זה טוב. אני מעריך מאוד מאוד השכלה ודעת. אני חושב שלנו כעם אין לנו קיום אם לא נעמיק זה. ואנחנו שולחים אתכם מפה כשגרירים שלנו, כי אתם נושאים תואר של דוקטור של אוניברסיטת חיפה. אל תשכחו, תהיו שגרירים שלנו. סנאט אוניברסיטת חיפה, הנשיא, הרקטור והדקן ללימודים מתקדמים מכתירים כל אחת ואחד מכם תלמידות ותלמידי המחקר באוניברסיטת חיפה לשנת הלימודים תשע"ה בתואר דוקטור לפילוסופיה. לאחר שעמדתם בכל המטלות האקדמיות שהוטלו עליכם ולאחר שחיבור הדוקטור שלכם אושר על ידי כל הגורמים האקדמיים, עלו והצליחו. תודה. מבקשת מפרופסור לילי אורלן ברק להתקרב לקדמת הבמה ולבוא לתת את התעודות.